לדבר על אחת מהאשליות הגדולות ביותר בעולם, והיא אשליית ההתקדמות. מה זאת אומרת אשליית ההתקדמות? אשליית ההתקדמות פירושו האשליה שיש לאדם בחיים שבה הוא מתקדם בחיים. עכשיו, האשליה הזאת היא גם עבור אלה שנדמה להם שהם מתקדמים בחיים, היא גם עבור אלה שרוצים להתקדם בחיים, והיא גם עבור אלה שכל הזמן מלמדים אנשים אחרים שהם צריכים להתקדם בחיים. ולמה הדבר הזה הוא בעצם, למה בעצם ההתקדמות של האדם בחיים היא לא יותר מאשר סוג של אשליה? משום שהדבר דומה לאדם שנמצא במקום והוא רץ במקום. או נגיד בן אדם שלוקח מים ומתחיל לטחון מים. ושהוא טוחן מים, אז אומרים לו, תקשיב, תתקדם, תתקדם, תטחן את המים יותר מהר, תטחן את המים יותר מהר. וכמובן, שבן אדם שהוא טוחן מים, אז אין פה שום התקדמות, כי המים נשארים אותם מים. מה התקדמת כאן? חוץ מזה שאתה מתאמץ, וחוץ מזה שאתה מחלה את כוחותיך בחינם, מה התקדמת ולאיפה התקדמת? מה שינית בכלל? והדבר הזה נכון בדיוק בחיים של כל אחד ואחד בעולם. ולמה? כי המהות של החיים נשארת אותה המהות בדיוק, ולא משנה מה יש או מה אין לבן אדם בחיים, ולא משנה אם הבן אדם יודע לעשות משהו, ולא משנה אם הבן אדם לא יודע לעשות משהו. בסופו של דבר המהות היא אותה מהות. ואני אסביר את העניין. בעיקרון יש רק אחת משתי אפשרויות. או שיש אפשרות להגיע לשלמות כלשהי בחיים, לשלמות מוחלטת, ושלמות פירושו נקודה שבה לא צריך יותר להתקדם, או שבה אי אפשר יותר להתקדם, כי אם אפשר עדיין להתקדם, אז זה לא נקודת השלמות. ואו שאפשר להגיע לנקודה כזאת שממנה ואילך אי אפשר יותר להתקדם, ושאין משמעות להתקדמות כי הטופ לבל היא הנקודה האינסופית, או שאין אפשרות להגיע לנקודה הזאת. ועכשיו נתבונן היטב. אם יש אפשרות להגיע לנקודה הזאת, נניח שיש אפשרות שבן אדם יגיע למצב שבו הוא לא יכול יותר להתקדם, שבו הוא לא יכול יותר להרגיש טוב, שבו אין יותר טוב, שבו הוא בשלמות שאין שלמות אחריה, שאין שלמות יותר גדולה. אם אפשר להגיע למצב הזה, אז כל אחד ואחד צריך לשאול את עצמו, אוקיי, מה זה המצב הזה ואיך מגיעים אליו? מהו אותו מצב? כל אחד ואחד צריך לשאול את עצמו, מהו אותו מצב שכאשר יהיה לי אותו, כאשר אני אגיע אליו, כאשר המציאות יהיה כזו, אני אפסיק לרצות לנסות להגיע למשהו יותר טוב. ובן אדם צריך לחפש, מה זה הדבר הזה? ומאחר שאף אחד בעולם אין לו מושג מה זה הדבר הזה, כי בן אדם לא מסוגל לדמיין בראש שלו מצב שבו לא יהיה לו שום רצון. האם מישהו מסוגל לדמיין מצב שבו הרצון שלו נעלם לגמרי? שבו כל כך טוב לו עד כדי כך שאין לו שום רצון, הוא לא רוצה שום דבר? שום דבר. הוא לא רוצה לחיות. זאת אומרת, לא שהוא רוצה לא לחיות, אלא אין לו רצון, הרצון שלו לחיות נעלם, הרצון שלו להיות קיים נעלם, הרצון שלו להיות בריא נעלם, שכל הרצונות נעלמים, המציאות כל כך טובה עד כדי כך שכל הרצונות נעלמים, מישהו יכול כזה לדמיין כזה דבר? וגם אם כן, האם מישהו יודע איך מגיעים לדבר הזה? רוב האנשים בעולם, או כל האנשים בעולם, יגידו, או שאין דבר כזה, או שאי אפשר להגיע לדבר הזה. בין כך ובין כך, אף אחד לא מתקדם לדבר הזה. או לפחות לא מתקדם באופן מודע לדבר הזה. ומאחר שבעצם אף אחד לא מתקדם אל השלמות המוחלטת, ממילא זה אומר שאין שום משמעות להתקדמות של האדם בחיים. ולמה? כי מאחר, ונסביר את זה קודם ברמה הלוגית הפשוטה, מאחר שנקודת השלמות נמצאת במרחק אינסופי ממך, כי לעולם לא תגיע אליה, לכן כל הנקודות בדרך הן רחוקות במרחק שווה מהנקודה האינסופית. זאת אומרת, כל המספרים בעולם הם אותו גודל ביחס לאינסוף. זאת אומרת, המספר 1 והמספר מיליון, שניהם בדיוק אותו גודל ביחס למספר אינסוף. עכשיו, לא יצויר שיכולת להגיע למספר אינסוף, שהמספר אינסוף היה מספר סופי. אז היית אומר, טוב, אני מתקדם אליו למספר הזה. אז ממילא יש משמעות להתקדמות, אבל מאחר שבכל מקרה השלמות לא תגיע, ממילא, מה בכלל משמעות ההתקדמות? כל ההתקדמות בחיים היא רק שינוי צורות, אבל אין לזה שום משמעות. עכשיו, אני אתן סתם דוגמה. הבן אדם נגיד נולד, אוקיי, ואז אין לו יכולות. הוא לא יכול לעשות ככה, ולא יכול לעשות ככה, ולא יכול לעשות ככה. ואז הוא מתחיל ללמוד ללכת. אומרים, הנה הוא התקדם, הוא יודע ללכת, הוא יודע לדבר, הוא יודע לעשות ככה, הוא יודע לעשות ככה. ואז הוא מתקדם, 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 עד שהוא מגיע למצב שבו הוא נסוג אחור, שבו הוא מפסיק לדעת ללכת, שהוא מפסיק להיות מסוגל לאכול לבד, שהוא מפסיק זה, עד שהוא גם מפסיק לנשום ונעלם. עכשיו, מי מחליט מהי ההתקדמות? אולי בכלל התכלית זה למות בסוף, וכשבן אדם
מתחיל להתקדם בחיים, אז לא רק שהוא לא מתקדם, בכלל הוא הולך אחורה. כי הרי בסופו של דבר אתה אמור בכלל למות. וכל פעם שאתה לומד ללכת ולומד לאכול ואתה מתפתח והגוף שלך נהיה יותר חזק, כולה אתה בכלל מתקדם בכיוון הלא נכון. כולה, כי הרי בסופו של דבר אתה מתקדם למוות. אז כשאתה עושה פעולה הישרדותית או כשאתה מתפתח, אולי בכלל זה התקדמות בכיוון ההפוך. מי החליט? מי החליט לאיזה צד צריך להתקדם? כדי שנאמר שההתקדמות היא התקדמות, צריך להחליט לאיפה מתקדמים. אבל אם לא ברור לאיפה מתקדמים, אז מה העניין? ובני אדם בעולם הם דומים לבן אדם שנמצא בבית כלא, אומרים לו, תקשיב, בוא תתקדם. לאיפה תתקדם? לבית כלא אחר. ולאיפה, אבל מה זה משנה אם אני אהיה בבית כלא הזול או בבית כלא אחר? לא, אבל בבית כלא אחר, הכתובת שלו שונה. אז הבן אדם אומר, רגע, אבל מה זה משנה לי מה הכתובת של הבית כלא? אבל הבית כלא זה אותו בית כלא? אותו בית כלא, אז מה זה משנה לי מה הכתובת של הבית כלא? אז הוא אומר, לא, אבל שם הכתובת, במיקום הגיאוגרפי, על המפה, זה מקום אחר. עכשיו, כמובן שזה שטות מוחלטת, כי מה, בשביל מה להתקדם לבית כלא? אוקיי, ומה אני צריך לעשות כדי להתקדם לבית כלא אחר? אתה עכשיו צריך להתאמץ ולעבוד ולעבוד ולעבוד, ואם תעבוד מספיק טוב, נקדם אותך לבית כלא אחר. עכשיו, כמובן, שאפילו אסיר, גם הוא יבין, הדבר הזה מיותר לגמרי, למה שאני אעבוד בשביל להתקדם לבית כלא אחר? מה זה נותן? זה בית כלא וזה בית כלא, זה אותו דבר, אותו תנאים. והאדם הוא בדיוק, האדם הוא כל כך טיפש שהוא מתקדם מבעיה אחת לבעיה אחרת. ולמה בעיה אחת לבעיה אחרת? כי האדם לעולם לא שבע רצון. ומצד האמת, כל המצבים בעולם הם גרועים וטובים בדיוק באותה מידה. ובן אדם חולה ובן אדם בריא, שניהם גרו עליהם באותו מידה. ויש הרבה אנשים שכשהם חולים, המצב שלהם יותר טוב. למה? כי כאשר הם חולים, יש להם תקווה שאם הם יהיו בריאים, המצב יהיה טוב. אבל כשהם בריאים, הם אומרים, רגע, אני בריא, ושום דבר לא השתנה. החיים עדיין לא ברורים מה קורה כאן. אז מה התכלית? העניין הוא שמצד האמת, כשבן אדם נמצא בדרך, כשהוא מדמיין שבבית כלא השני יהיה יותר טוב, אז נכון, הוא מרגיש שהוא מתקדם, הוא שמח שהוא מתקדם, הוא שמח שהוא מתקדם. אבל כשהוא מגיע לבית כלא השני, הוא אומר, רגע, לאיפה התקדמתי? הרי זה בדיוק אותו בית כלא, אני נמצא בדיוק באותו צרה. וכמובן שכל אחד ואחד מבין את מה שאני מדבר, כי אנשים יש להם דמיונות, בראש יש להם דמיונות, אם אני רק ארוויח את זה ואת זה, אם אני רק אעשה את זה ואת זה, אם אני רק יהיה ככה וככה, החיים שלי יהיו יותר טובים. אבל מי שכבר מי שכבר עבר כמה בתי כלא, הוא כבר יודע שבסופו של דבר החיים שלך יהיו אותו דבר, כי אתה תתרגל לאותו דבר, והחיים שלך ישמעו בדיוק אותו דבר, אם לא, אפילו יהיו יותר גרועים. למה יהיו יותר גרועים? כי בן אדם שעוד לא יתקדם בחיים, אז יש לו את הדמיון בראש. אולי אם אני אעבור לבית כלא השני, אולי שהכתובת שלו אחרת, אולי שאני אהיה יותר טוב. אבל בן אדם שכבר עבר כמה בתי כלא, הוא כבר יודע שעזוב, שום בית כלא לא יקדם אותי באופן מהותי. בית כלא זה בית כלא, זה לא יעזור שום דבר. וברגע שאדם מבין את זה, במילה הוא מבין שההתקדמות בחיים היא לא יותר מאשר אשליה אופטית. האדם נדמה לו שהוא, זה כמו בן אדם שנמצא בתוך חלום והוא רץ. הוא רץ ורץ ורץ ורץ, אבל בכלל בתוך חלום, אתה לא רץ לשום מקום, אתה לא נמצא בשום מקום, הבעיה שלך לא קיימת, אתה לא פותר שום בעיה, אתה לא עושה שום דבר, אבל הוא רץ ונדמה לו שהוא עושה ופועל והוא מתקדם ומתקדם ומתקדם ומתקדם, אז הוא מתעורר והוא קולט, רגע, לא התקדמתי לשום מקום, בכלל לא עליתי בשום מקום, לא הייתה לי שום בעיה, לא פתרתי שום בעיה. ובעצם ההתקדמות האמיתית בחיים זה להבין שאין לאן להתקדם. מה זאת אומרת אין לאן להתקדם? אם בן אדם היה חווה את החיים בצורה אמיתית שהכל אחד, היה מבין שבאמת מצד אמת המקום הוא שם, הוא טוב ורע בדיוק באותו מידה כמו המקום הזה, ממילא זה עצמו היה גורם לאדם להפסיק לרצות להתקדם. וכאשר אתה מפסיק לרצות להתקדם, באמת, זה שיא ההתקדמות בעולם. למה? כי כולם רוצים להתקדם. לאיפה רוצים להתקדם? לקצה. עכשיו נשאל שאלה, האם בנקודת הקצה עדיין רוצים להתקדם? אם כן, אז מה זה נתן? אלא מה, לא, יש נקודת קצה וירטואלית שלעולם לא נגיע אליה, ששם כשמגיעים אליה לא רוצים להתקדם. יפה. זאת אומרת, שמה אתה באמת רוצה? אתה רוצה להפסיק לרצות להתקדם. ואם בן אדם יצליח להתבונן בדברים האלה ולהבין שמצד אמת אף אחד לא מתקדם אף פעם לשום מקום, כי זה רק מחליף צורות כל הזמן, אבל ההתקדמות היא בכלל לא התקדמות לשום מקום, על ידי זה האדם יפסיק לרצות להתקדם, ואז ממילא הוא הגיע לשיא ההתקדמות בחיים, המקום שבו לא רוצים יותר להתקדם. כמובן שגם אחר כך החיים משתפרים, אבל אז אתה מבחינתך, אתה הפסקת להתקדם. וזה עצמו ההתקדמות שלך בחיים. ושיהיה לכולם המשך יום אמיתי שבו ההתקדמות נובעת מעצמה, אבל האדם מצידו יודע שאין לאן להתקדם, כי הכל זה אחד תמיד. תודה.